To many of you that have ever been saying what concerned Biafra, concerned Israel, what concerned Mazi Nnamdi Kanu, concerned the United States, now it has gotten to Israeli parliament. Parliamentarians are now discussing the issue of Biafra, right? I want you to pay attention and watch this video. The language is not in English, but I want you to pay attention. And if you are watching, you can actually interpret, He made mention of Biafra, made mention of Nigeria, made mention of 80 million people, which I'm going to tell you reasons why these things are mentioned. Just pay attention and watch this video. להיות מושג בינלאומי לרעב ולמצוקה. התמונות האלה מביאפרה היו אלה שזעזעו את המצפון של העולם בשנות ה-60, אך העולם המשיך לשתוק והמצור נמשך עד לכניעתם. מאז ועד היום המספרים הם בלתי נתפסים. הנתונים שבידינו מצביעים על כך שמאז סיום המלחמה ההיא ועד ימינו נרצחו כ2.5 מיליון בני אדם מבני הביאפרה. בסך הכל לאורך כל השנים אנחנו מדברים על אובדן של כ6 מיליון נפשות, 6 מיליון, מספר מצמרר, מזעזע ומזכיר לנו משהו, את מה שאנחנו עברנו כיהודים. המספר הזה מרעיד את הלב ואת אמות הסיפים. כיום המצב שם מחמיר. מצפון ניגריה פולשים מוסלמים קיצוניים המבקשים להשתלט על חבל ארץ זה בחסות שתיקה ואף עידוד של השלטון המרכזי. בני האיבו עומדים בפני ברירה אכזרית שהציב בפניהם בעבר שר משפטים הניגרי, להתאסלם, למות או לחיות בגלות נצחית. ואני שואל שאלה רטורית, למה אנחנו צריכים להתערב? המצפון היהודי מחייב אותנו. המצפון היהודי מחייב אותנו להתערב ולזעוק, ואני מסיים, אדוני היושב-ראש, תודה על המחווה מבחינת הזמנים. אני מסיים ואומר על משרד החוץ להעלות את הנושא הזה בכל פלטפורמה, בכל פורום בינלאומי, לעורר את המצפון האנושי של אומות העולם שלעיתים אנחנו בתחושה שהוא לא קיים. כפי שחווינו זאת אנחנו על בשרנו, לעיתים גם חווים, עם הצדק, עם המוסר הכפול, סולם ערכים מזויף למראית עין. ולכן אני קורא כאן מעל במת כנסת ישראל לעולם הגדול, לעולם כולו, להתעורר, להעלות זאת לסדר היום, ולשר החוץ שלנו ומשרד החוץ שלנו להעלות את הנושא בכל פורום או בכל פלטפורמה אפשרית. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. תודה רבה. מהדוברים נמצא פה? אין אף אחד, נכון? ישיב על ההצעה השר, מי השר משיב? בבקשה. סגנית השר, שר החוץ, שרן השכל. למה אתה אומרת לא? תגידי לו, 20 דקות. אני לא תראה איך הוא נכנס ללחץ. אתה רוצה 20 דקות? אני רוצה לומר ככה, חבר הכנסת מרגי, תודה רבה על העלאה של ההצעה החשובה הזו. אני חושבת שככה המקרה של חבל ביאפרה הוא באמת מקרה מאוד מאוד קשה. הכמות, אתה יודע, אנחנו מדברים על 15-17% מאוכלוסייה של ניגריה, אבל האוכלוסייה של ניגריה מדובר פה על 250 מיליון איש, אז באמת הערכות של 50 עד 70 מיליון איש, זה הערכות שנמצאות לחבל ארץ, אז זה כמויות מטורפות שבממדים שלנו קשה קצת להכניס לתוך פרופורציה. אני אתחיל בתשובה של ככה משרד החוץ, ואני אתייחס גם כן לנקודות שהעלית. חבריי חברי הכנסת, לאור הצעתכם לסדר בנוגע לסיוע לחבל ביאפרה שבניגריה, חשוב להבין את המורכבויות. ראשית, כסגנית שר החוץ, אני רוצה להביע אמפתיה עמוקה עם תושבי ביאפרה. הם חוו מלחמה מאוד קשה וזוועות בין השנים 1970 ל-1967. התייחסת למקרים הספציפיים של הרעב והילדים עם הבטן הנפוחה. ולצד זאת, גם היום, עם המאבק הקשה, המקרים הקשים של
שאנחנו רואים, אני רוצה להביע סולידריות ואכפתיות כלפי הגורל שלהם, כלפי ביטחונם ושלומם. לישראל יש מערכת יחסים דיפלומטית מלאה עם ממשלת ניגריה, ושגרירות תושבת בבירה אבוג'ה, ובכך אנחנו מכבדים את שלמותה הטריטוריאלית ואת ריבונותה של ניגריה, ופועלים אל מול הממשל המקומי הרשמי. יש לציין כי סוגיית ביאפרה היא כיום עניין פוליטי חברתי פנימי בתוך ניגריה. בנוסף, אנחנו מודעים לאתגרים הביטחוניים בניגריה, מתקפות טרור, חטיפות ואלימות. לצערנו זה קיים בכל אזור במדינה. החשוב לדייק, אלו אינם אירועים שמוגדרים כנגד קבוצה מסוימת בלבד או מוגבלים לחבל ביאפרה, זוהי התמודדות לאומית ניגרית מול גורמים מערערי יציבות הפוגעות באזרחים מכל חלקי המדינה ומכל הקבוצות. כמו כן יש לציין כי תנאי המחיה בביאפרה דומים לאלו שבמחוזות רבים אחרים בניגריה ובמדינות אפריקאיות נוספות, ולכן אין מקום להפריד אותם מהמעטפת הכוללת. באשר לסיוע, משרד החוץ בראשות שר החוץ גדעון סער פועל בנושא ההומניטרי באפריקה. בין היתר רק לאחרונה הענקנו סיוע של מזון, סמיכות, אוהלים ועוד לפליטים מדרום סודן שנמלטו מהמלחמה מסודן. זאת לאור הבקשה האישית של שר החוץ הדרום סודני. מדינה שהיא אכן ידידותית מאוד כלפי מדינת ישראל. עד כה לא התקבלה בקשה מהממשלה הניגרית, וככל שתתקבל בקשה לסיוע במידה ובמדינת ישראל תימצא לנכון להעניק סיוע כזה בניגריה, נפעל בהתאם לכלים העומדים לרשותנו, נמשיך להעמיק את קשרינו ביבשת אפריקה מתוך שאיפה משותפת לביטחון ולשגשוג. אני אומר ככה, אני יודעת שהנושא הזה קרוב ללבך, חברת הכנסת לימור סון הר מלך, חבר הכנסת מיכאל ביטון, חשוב לי ומאיר כהן, וחשוב לי לומר שהנושא כן נמצא על שולחננו, אנחנו כן עוקבים מקרוב אחרי האירועים האלו. העלית את הנושא גם של אלו שטוענים להיות אותו שבט אבוד יהודי באזור ביאפרה, הדבר הזה גם נמצא בסימן שאלה. לפחות העדות היחידה שיש לנו פה היא בעצם בג"ץ שהוגש לבית המשפט שסירב לקבל, אבל לא ידוע בדיוק מה היה הלך הרוח או האדם שהוא טען בעצם לפליטות היהודית, או כל הנושאים האלה, נושאים מורכבים שצריכים להישאל גם בסוכנות היהודית וגם במשרד התפוצות וגם את משרד הדתות כדי לברר את העניין הזה לעומק. זה בסוגיה הזו שדיברת עליה שהיא הסוגיה היהודית. Now, pay attention to this. I know you have listened carefully and you will hear where the man that was speaking mentioned Biafra more than one times. He mentioned Biafra. As he was mentioning Biafra, he mentioned Netanyahu. He mentioned 80 million people, right? Which is about 80 million Biafran. He mentioned Nigeria. So he spoke about Mazi Nnamdi Kanu and the rest. Now, to some of you that have ever been saying, did they think that Israel will give them Biafra? Did they think that US will give them Biafra? Let me tell you, there is no country that can liberate themselves by themselves without an external help, an external force. It may actually take time, but one day, it will happen. For a very long time now, I've never heard all those people that come online to type on that comment section and say online country. For a very long time, I've not been hearing online country again. No more online country. Remember what the other man said in US, that if Donald Trump really want to help Christians in Nigeria, that the first thing he must do is to put a military base in the coast of Biafra. That is the best way to save Christians in Nigeria, because in that place they will have a lot of support from the Christian populace. When you think that you are undermining a people, gradually they are taking steps. Before you know, something good will happen. With what is happening right now, Biafrans are happy. Mazi Nnamdi Kanu will be brought out. I'm telling you, I've not seen Fulani people again. I've not seen all those Hausa people and some people from Yoruba that don't understand what it used to be freedom.
They don't understand when people say freedom. They don't even know that they need to be free. Not all of them, but some of them that are so engrossed into Islam that become extremist by themselves. Freedom is a good thing. Freedom is a good thing. You don't want Biafrans to be free for themselves, to rule themselves. You don't want them to be part of Nigeria. Then what do you want them to do? What do you want them to do? This is a wonderful news. All is important is that they have mentioned Mazi Nnamdi Kanu, they have mentioned Biafra, they have mentioned 80 million people. That's all we could hear. And if that's the only thing they mention, it have started. It have started. There is always a number one before you count number two. The next one now, it will become better. God bless you. Subscribe to this channel to push this channel forward, where we drop daily information and powerful videos here, and share our videos to create more awareness. Bye for now. See you next time.